תקבל את הרכב, נקודה. בסדר? שמעת? יופי. אז בבקשה לא לדבר יותר. אוקיי? את אימא שלך, את אח שלך, לא יודע. עד 3 בבוקר אני לחזור לישראל, אתה מדבר לשב פה לתעד 9. עד 9 אני... اطلعوا قبل لا ساعه بقول لك خمس دقائق ما شفت ولا واحد بعدين بسوي